מה הבעיה? 20 שקל, מה אתה רוצה? לא אמרת שזה מקולקל. לא אמרת שזה מקולקל. מה מקולקל? 20 שקל, זה מקולקל. מקולקל возьми, что хочешь другого. Я не хочу ничего другого מקולקל. дай мне 40 שקל שלי. תביא לי את ה-40 שקל. אני לא אתן לו, למה 40 שקל? בוא возьми живые אתה מוכר דגים מקולקלים שלא מרוויחים טוב. בסדר, זה 20 שקל. זה לא בסדר, נראה לך שזה בסדר? אתה רוצה בסדר, כן. בוא возьми муж живые. Не, не хочу ничего, хочу 40 שקל. ואני גם מקליט לך וידאו. ככה, לצורך העניין. דגים מקולקלים. תראה. לא, תראה את הדגים. תראה את דג, דג. תראה. גם העיניים שלהם לבנות. וגם זה מריח כמו חרא. זה בורי. בורי, כן. פרק שלו, של הפרייה. אז זה מצריח, אחי. בורי צריך להיות טרי. בורי, טרי זה 40 שקל, לא 20 שקל. בסדר, תן לי ב-40 שקל. למה אתה לא מבין לי? אז מה אתה מוכר לבורי לא טוב? מה אכפת לך? ככה אנחנו... סליחה? באמת? מה אכפת לי? לא אכפת לי, לא רוצה להתערב. אני לא רוצה להיות מורל. אני רוצה לאכול דג טוב. תן לי דג ב-40 שקל, אין בעיה. תן לה 40 שקל. תן לה 40 שקל. דנו, לא מדבר ככה, אני תן לה 40 שקל, אבל עוד פעם אתה לא 20 שקל לא קונה. אני מצלם אותך, אחי, לא סתם. אתה מצלם אותך? כן? כן? מה אתה חושב שאני לא ככה? תן לי 40 שקל שלי וזהו. אתה תצלם עכשיו? לא, אני מצלם כל הזמן. תצלם עכשיו? תודה. יאללה, ביי.